המדבר מדבר, אומר לך להיות שמח, מזכיר לך שהכל פורח אצלך בלב. המדבר מדבר, אומר לך להיות שמח, מזכיר לך שהכל פורח אצלך בלב. מישהו היה פעם במדבר? באמצע המדבר, בין הרים וסלעים, אדמה יבשה, סלעים ומרחבים, ניצב לו הר גבוה, ועליו עיירה קטנה. בוקר אחד, בחופש הגדול, התעוררה העיירה ליום חם ויבש. רוח נגנה בפעמוני הרוח בחצר ביתם של סער ובר. סער התעורר ראשון. בר, קום, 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 קבענו היום עם שיר לרכב על אופניים למערה. אני אוהב את הימים האלו שבהם הכל יכול לקרות. סער ירד ממיטתו וניגש לשטוף את פניו. הוא פתח את הברז אוף, עוד פעם אין מים, נמאס כבר. בר הצטרף אליו. הם עומדים מול הברז היבש והדלת נפתחה ושיר נכנסה בסערה. סער, בר, גם אצלכם אין מים? בואו נרכב למערה ונשתה מהבקבוק שהחבאנו שם. הם קפצו על אופניהם ורכבו למערה. בדרך הם עברו בעיירה. כשהם עברו ליד המכולת של סלומון, הם שמעו, ילד, לא לגעת בסחורה בידיים, ילד. זה עולה 3 שקל קילו בורי. כן ילד, אני אשטוף לך, תביא את זה, רגע. עוד פעם אין מים, אי אפשר ככה לעבוד, באמת, מה זה? וכשהם עברו מתחת לבית של שושנה, השכנה, הם שמעו, שמעו? מה דיבורים? אמא, אני צמא! בקיצור, כל העיירה התלוננה. הם המשיכו ברכיבה והם הגיעו למערה. המערה היה קריר. הם מצאו את הבקבוק שהם החביאו שם ולקחו ממנו לגימה קטנה של מים כל אחד. אחר כך הם התיישבו והתבוננו בנוף המדברי המרהיב שנפרס לרגליהם. אם היינו יכולים להביא קצת מים למדבר, זה היה נפלא. כן, אבל איך נביא? אני לא יודע, אבל אני בטוח שאפשר למצוא דרך להביא מים למדבר. הם שקעו בשתיקה עמוקה. בתוך השקט נשמע פתאום שק כנפיים, וצל גדול הלך להתקרב. וואו, תראו מה זה, איזה גודל זה! הוא מגיע אלינו מלמטה! הוא מתחיל להסתכלת, איזה גודל! הוא נשק! מה זה? מה זה היה? אני לא יודע מה זה היה? הנשק רב גבוה בשמיים של המדבר, פתאום רואה חבר שוב אל בעין ובעין, עובד חבר אני בארץ רחוקה, אומר לו בשירה בוא נעבור ביחד ולקרוע, רק לשמוח ולהמשיך לאהוב, ולהמשיך לאהוב, ולהמשיך לאהוב. הנשר נחת והתיישב על הצוק מולם. שלום ילדים, בקשתכם להביא מים למדבר הגיעה גבוה גבוה לשמיים.
ואני נשלחתי לעזור לכם. מה, באמת? נשר מדבר, תראה מה זה, זה אפילו לא... כשנשר מדבר, אתם ראיתם פעם נשר מדבר? איזה כיף, אבל מה נעשה? מה נעשה? לאן נלך? אני יודע. אפשר למצוא מים. בואו נלך לנחל, אולי הוא יסכים לזרום איתנו לפה. אבל איך נגיע? נכון, בנחל יש מים. אבל איך נגיע לנחל? איך נגיע? בשביל זה אני פה. קדימה ילדים. תעלו לי על הגב, תחזיקו חזק ונגיע צ'יק צ'ק לנחל. ילדים, אתם רוצים לעוף עם הנשר והילדים למעלה לשמיים? אז בואו נפתח כתפיים כולנו, חזק, חזק, חזק. חזק, הכי גבוה שאתם יכולים. בלי לפגוע אחד בשני, תשימו לב, ולאט לאט נתחיל לנפנף, חזק. לפי הקצב, יותר חזק, יותר חזק. אתם יכולים גם לעמוד, מי שמרגיש שרוצה לעמוד ברעל. אפשר גם לעמוד. חזק, לא נפסיק. חזק, תימשך, אנחנו ממשיכים. כן, נשר אף למעלה, נשר אף למטה, נשר אף לכל הכיוונים, נשר אף לגובה, נשר אף נמוך, נשר אף בחורה לעבור, נשר אף למעלה, נשר אף למטה, נשר אף לכל הכיוונים, נשר אף לגובה, נשר אף נמוך, נשר אף בחור ילדים, אין כוח, אין כוח, להשיב ולעבור. הם עפו גבוה, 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 מתחת. לעוף איתכם. היה כיף לעוף, ילדים? עפו על הגב של הנשר, וזה היה מסע מופלא. מלמעלה, האנשים נראו להם קטנים, קטנים כמו נמלים. והעצים נראו להם קטנים כמו שיחים קטנים. הרוח ליטפה את פניהם ונגנה להם שיר של אהבה. הנשר הנחית אותם ליד הנחל. שעול מים זורמים ממה באוזניהם, שצף, קצף של מים שהלך והתגבר. מולם היה הכל פורח, ירוק ופורח. רוח נגנה בקנה הסוף, ודק הסוף קפץ לעומתם וברך אותם לשלום. וואו, כזה נחל. בדיוק כזה נחל אנחנו צריכים אצלנו. אתם יודעים לשחות, ילדים? מישהו יודע לשחות? אז קדימה, מה אנחנו מחכים? בואו נקפוץ לנחל. מוכנים לישון על אבא? מוכנים לישון. יש, רוצים לבית. בואו נתן לך מורים יותר של נחל. אני לישון, מה? אני לישון, לא. אני לישון. עד ישבנו שם, הרוח מנשבת, אפילו לילות, אפילו ימים, ביקשנו לך לא אחד, מים רזים ברבורי, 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 ברבורי. הם יצאו מהמים והתיישבו על הגדה. איזה כיף היה בנחל. וסהר סיפר לנחל למה הם באו. מתוך המים נשמע קול חרישי.
נעים. ברוכים הבאים לחשו המים. שמענו את סיפורכם והוא נגע מאוד מאוד לליבנו. היינו שמחים לזרום איתכם למדבר, היינו שמחים לזרום איתכם למדבר, אבל כל הנחלים זורמים לים. כך היה וכך יהיה, ואין לנו אלא לזרום עם זה, לזרום עם זה. היינו שמחים לזרום איתכם למדבר, אבל מה לעשות, כל הנחלים זורמים לים, ואין לנו מה לעשות אלא לזרום עם זה, לזרום עם זה. שמעתם מה הנחל הרם? כל הנחלים זורמים לים, אז בואו נקפוץ הלכה במקום אתם יכולים לשיר במבה לבורי, בואו נשאו, לא שאלו. בואו נראה מי יודע לעשות. בואו נראה, אתם יודעים להגיד במבה? במבה, מי יודע להגיד במבה? זה בורי. ולה באמצע? רק לה, בלי באמצע. במבה לבורי. מוכנים? במבה לבורי, במבה לבורי, בורי. בלבורי, במבה לבורי, בורי. בלבורי, במבה לבורי, בורי. ובואו, וחזק, בואו נשמע.